חישוב שטח משולש נעשה על ידי נוסחה פשוטה. גובה כפול צלע הבסיס, זאת אומרת הצלע אליה יורד הגובה, חלקי 2. פשוט, נכון? בואו נראה כמה דוגמאות. נתון לנו משולש וצלעות, שבו צלע CB באורך של 15 סנטימטר, והגובה AD באורך 13 סנטימטר. על פי הנוסחה, אנחנו צריכים להכפיל את הגובה AD, שאורכו הוא 13 סנטימטר, בצלע אליה הוא אנכי, שבמקרה זה היא צלע BC, שאורכה הוא 15 סנטימטר. אז 13 כפול 15 שווה 195, ואת התוצאה הזו אנחנו מחלקים ב-2. 195 חלקי 2 שווה ל-97.5, לכן שטח המשולש הזה הוא 97.5. באותה הצורה ניתן לחשב גם שטח של משולש ושוקיים ומשולש חד זווית. משולש שכן יכול קצת לבלבל הוא משולש ישר זווית, שכן במשולש ישר זווית הגובה הוא למעשה גם אחת הצלעות. בדוגמה שלפנינו, צלע AC היא גם הגובה, שאורכו במקרה זה הוא 14 סנטימטרים. נתון לנו גם שהבסיס, זאת אומרת צלע CB, באורך 12 סנטימטרים. אז על פי הנוסחה, מכפילים את הגובה AC, שאורכו הוא 14 סנטימטרים, בצלע אליה הוא אנכי, שבמקרה זה היא צלע BC, שאורכה הוא 12 סנטימטרים. אז 14 כפול 12 שווה 168, ואת התוצאה הזו אנחנו מחלקים ב-2. אז 168 חלקי 2 שווה ל-84, לכן שטח המשולש הזה הוא 84. דוגמה אחרונה בניגה היא חישוב שטח משולש כזווית, שבו הגובה יוצא מחוץ למשולש. זאת אומרת שאנחנו צריכים לסרטט את המשך צלע הבסיס כדי להגיע אל הגובה, מנקודה D לנקודה C. כך אנו בעצם יוצרים משולש ישר זווית ABD, שבו הבסיס מחולק לשתי צלעות, CB ו-DC. אך חשוב לזכור כי בחישוב השטח אנחנו נשתמש רק בצלע BC מצלע הבסיס. נתון לנו כי אורכו של הגובה AD הוא 16 סנטימטר, ואורך צלע הבסיס BC הוא 13 סנטימטר. אז גם במקרה זה, על פי הנוסחה, נכפיל את הגובה שאורכו הוא 16 סנטימטר בבסיס המשולש לא אנחנו רוצים לחשב את השטח. במקרה זה מדובר בצלע CB שאורכה הוא 13 סנטימטר. אז 16 כפול 13 שווה 208. ואת התוצאה הזו אנחנו נחלק ב-2. אז 208 חלקי 2 שווה ל-104. לכן שטח המשולש ABC הוא 104.